ערב תורה בויסאי, אה, זה נשמע סימי מרוס ורוסוס מודראי. רבו ישראל, אתם לא מאמינים, לא מאמינים. אני בדרך לארץ, בטיסה. סיפור, למה זה קורה? כדי שיהיה עוד סיפור, לספר. אנחנו טסים משיקגו לווינה, ואנחנו במושב 14, שורה 14. בשורה שלנו, שורה 14, בן אדם חוטף התקף לב באמצע הטיסה, ומתחילים לעבוד עליו, אחר כך לוקחים אותו מהכיסא, שמים אותו על הרצפה, מתחילים לתת לו שוקים, יש לנו כזה מכשיר בבית מדרש, מדבר, אשתו מתחילה לצוק ולפקוט, תכלס, הבן אדם מת. אחד מאוסטריה. קיצור, אנחנו טסים לאירלנד, ולכן פספסנו את הטיסה שלנו, מחברת מווינה לארץ, התיז אותנו, עכשיו אנחנו בקפריסין, בלרנקה, איך קוראים לזה? משהו כזה. לרנקה, כן, לרנקה. קפריסין. קיצור, אז אני יושב כאן באיזה שכרנו דירה, ואני עושה כאן את השיעור במהירות, כי אנחנו בעזרת השם תופסים עוד טיסה לישראל בעוד כמה שעות. מה שמעניין זה, לא יודע אם זה מעניין, היינו בטיסה אחרת שגם עוד גוי אוסטרי מת, והוא ישב ממש לפנינו, אפילו קצת יותר קרוב מהבן אדם הזה, כי הבן אדם הזה היה בשורה שלנו, אבל כמה אנשים נשמע, הוא הבן אדם הזה פעם השנייה שלנו. אז אני חשבתי אולי מטוס זה קצת מקום, יש לי חבר שם שלו נפטר על המטוס, אני לא מבין מה הפשט, אבל זה הסיפור. רבוי, יש כאן מייל אחד שהוא ביקש שאני אקריא את זה בעברית, הוא אומר שהאנשים במייל הם ישראלים. אז הוא כתב את זה באנגלית, אני רק אתרגם במהירות, כי אני מאוד ממהר. הוא גר בביתר, והוא נותן שיעור דף יומי. הוא יודע מה זה להכין את הפרק איזו נשך, לעזוב בבין הזמן ובחג, וכולו וכולו, זה נותן לו חיזוק לראות את המסירות נפש, תודה רבה. אבל הוא אומר, אני חייב להגיד, לספר לך שהחברותה שלו הוא ישראלי, והוא פעם היה לומד הרבה מהאח שלו, והרבה שנים הם כבר לא לומדו. והוא סיפר לחברותה שלו על השיעור בעברית, אז הוא מסתכל שם מדי פעם. הבוקר הוא אומר לו, שהוא היה באמצע לדבר מהאח שלו, והאח שלו אומר לו שהוא גם עושה את השיעור איתנו בעברית, הבן אדם הזה קוראים לו, הבן אדם שכותב את המייל קוראים לו אריאל אליטוב, מביתר. איך אח שלו שמע מהשיעור? הוא התקשר לשכן שלו מה זה, 9:30 בערב. השכן שלו אמר שהוא לא יכול לדבר, הוא באמצע שיעור. הוא אומר, מה, שיעור? איזה? השיעור שלנו. קיצור. אז הוא אומר, תמשיך להביא אנשים לתוירה, והמתיקות של התויר אריאל אליטוב ישר כוח. צריכים להזכיר לו אילום על, היום זה 14 יום, שאין שני שבועים בו אימר או לא אימר. אז אומרת הגמורה, אנחנו עושים דף עין עמוד א', בעזרת השם, אני מאוד קיוויתי להיות בארץ הלילה לשיעור, וזה לא יצא לפועל, זאת השם מחר. אומרת הגמורה, עומר רב, אונן עומר שמואל, דף עין עומדה לשלוש שורות מלמעלה. מוי של יסוימם מוטור להלוויז בריבוס. אם יש לך כסף של יתום, עכשיו, העניין הוא שהיתומים חיים לחיות, ואתה לא רוצה שקל יוקרנו, שילך הקרן, שילך, הם צריכים לחיות, אז נותנים את הכסף שלהם בהלוואה, ככה גמור הבינה. והם לוקחים חיים על הריבית, אומר רב נחמן, משום דייס מנינו, בגלל שהם יתומים, סופינו לאיסור, אנחנו מכילים אותם איסורים, הייתכן כזה דבר? עכשיו תקשיבו, איזה לשון חמור הוא אומר, והוא אומר את זה בדווקא, כדי שנבין שהוא רציני, הוא לא משחק כאן. יס מדאחלה, דלב דידו, יתומים שאוכלים
מה שלא שלהם, ליזלו בוסר שפקאיו, שהם ימשיכו וילכו למקום שאבא שלהם הלך, שיקברו, שימותו. לשון מאוד מאוד חמור כדי להגיד ולהעביר לציבור, יתומים לא לוקחים ריבית, אין כזה דבר. ודאי הסיפור הידוע, יתום, הגיע לשופט. עכשיו השופט הוא שואל אותו, למה הרקת את ההורים שלך? אז הוא אומר, כבוד השופט, אני רוצה שהבית משפט ירחם עליי, כי אני יתום. היתומים האלה עוברים איסורים של ריבס, שילכו. אומר לי, אמילי איזו, גוף דוב די רב, תגיד לי חבר, תספר לי מאיפה קיבלת את זה ששמואל אמר את זה, כנראה לא שמעת משמואל, כנראה היה כאן איזה סיפור ומשם דייקת, אז בוא נראה מה היה הסיפור. אומר לי, ההוא דודו דבלי מראו כבר, היו דודים, היה הדוד של מראו כבר. עכשיו זה מעניין שיש, שכחתי איפה זה היה, שכמעט בטוח שזה מראו כבר, שהיה לו דוד ענק, נראה לי שזה עבוד אזור, שהוא אמר שהדוד שלו אי אפשר לעשות הגדול הסקיילים לדוד שלו, כי זה מדי גדול, אז יכול להיות לכן שחרו את זה ממנו. היה לו דוד מנחושת, והוא השאיר את זה לבנים שלו, היתומים, דהב בי מר שמואל, אז מר שמואל הוא ארגן שליתומים יהיה כסף, תוקל ויואב לי, הוא היה שוקל את הדוד. עכשיו מה שקורה זה שיש לך נחושת, ואתה שם את זה על האש, אז יורד קצת מהמשקל שלו, כל פעם יורד טיפה מהמשקל, הוא היה שוקל את זה, בוא נגיד שעכשיו זה שוקל 10 קילו, כשהיו מחזירים את זה, הוא היה שוקל את זה עוד פעם, זה 9.5 קילו, טוב, אז לוקח חצי קילו של נחושת מהסוחר, פלוס שכירות, תוקל ויואב לי, תוקל ושוקל לי, והוא היה שוקל את זה עוד פעם, כשהיו מחזירים את זה, שוקל אגרו ושוקל חוסו, הוא היה לוקח את השכירות, של הדוד, וגם את הפחת של החצי קילו. שואלת הגמור, כמו ששאלנו אתמול, יאגרו לי פחוסו, אם אתה לוקח שכירות, אז אל תיקח פחת, ויפחוסו, לא יאגרו. אם הבן אדם אחראי לגמרי, ב-100%, אז יוצא שהוא שואל. בן אדם שהוא חייב, בחיות הוא שואל, ואם הוא שואל, אז מה שהוא נותן לך שכירות, בנוסף לפחת, זה ריבית. אמר לי, כי או, אפילו בתקנוני נמי שואלי מבד, אפילו מהיתום יש לו זקן. אל תצחקו, זקן זה לא אומר, זקן זה, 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 זה גיל. כי בהלכה כתוב, שמה שאנחנו מדברים עכשיו, זה לא יתום עד גיל 13, זה יתום עד שיש לו זקן, עד שהוא בן אדם, עד שהוא מבוגר ברוחו ויודע לעשות עסקים. אז הגמור אומרת, אפילו בתקנוני, זאת אומרת, יתום מבוגר גם מותר לו, לקחת את הפחת ואת השכר של השכירות, נעמי שאול למבד. למה? דומה קבלי עליי הוא חוסכו דנחושו. כי יש כאן שתי עניינים, יש כאן את העניין של הפחת שיורד משקל אמיתי מהנחושת, ויש כאן עוד עניין. יש כאן את העניין שהערך של הדוד יורד. עזוב את המשקל. כל פעם שאתה שם את הדוד, אי אפשר להבין את זה, אז היו חיים ככה. היה איזה סיר, והוא רק אני מקבל כמה, 100 פעמים של שימוש, זהו. אז כל פעם יורד הערך, בלי שיורד המשקל. בנוסף לזה גם יורד משקל של נחושת. אז לכן, יש כאן שתי תשלומים. זה לא תשלום ועוד תשלום. זה לא שאתה לוקח אחריות שלמה, ועל זה אתה משלם ריבית. זה תשלום למשקל של נחושת. ותשלום, לירידת הערך. דור מקבל אליי חוץ לנחושת, קם דמקלי נחושת, כל פעם זה נשרף, בוצר דמי, אז יורד הערך, עזוב שיורד המשקל, יורד הערך. עומר רב אמר שילו, עומר רב חיסדו, עומר רב אמר יויסי בחמר, עומר רב שישס. בואי שישויים מוטלה, בואי שם קורב לסוחר, ורוחק להפסד. אז היה לנו את המושגים האלה, בוא נראה. יש קרוב להפסד, כמו לשכר,
זה 50-50. יש, אין לי את השלישי, קרוב לשכר ורחוק להפסד. יש קרוב להפסד ורחוק לשכר. אז מה כתוב כאן? מותר להלוות קרוב לשכר, שהבן אדם שלוקח את זה, לוקח מאוד קצת אחריות והרבה הרבה רווח. אוקיי? שזה ממש נראה כמו ריבית, אבל בשביל יתום מותר. תודה רבה. סליחה, קרוב לשכר ורחוק להפסד, רושם. זה כמו ריבית. אתה לוקח מאוד קצת אחריות והרבה מהרווחים. למשל, קרוב להפסד ורחוק לשכר. דוגמה, יש בארץ את המושג הזה, יש קרקעות כאלה, בוא נגיד קרקע בדימונה. ויש אנשים שמוכרים את זה בעיקר לציבור החרדי, כי הם מאוד נאיבים, הם לא רואים באינטרנט, הם לא יודעים, זה מוכרים להם, אומרים להם, תשמעו, מקבלים תב"ע, עוד שבועיים יש כאן תב"ע, למכור כאן, במקום שאתה קורא כאן דונם ב$100,000, זה יהיה שווה $100,000,000, למה אנחנו נבנה כאן מאות יחידות דיור. השקעה כזאת, איך קוראים לזה? קרוב להפסד ורחוק לשכר. זה מאוד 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 רחוק לשכר. אני מצטער אם אנשים השקיעו בכזה דבר, אבל יש הרבה אנשים שמשקיעים כי הם פשוט לא עושים את השיעורי בית. כאן בארץ תמיד, עוד שבועיים יהיה את הטאבו, טאבה, לא יודע איזה זה, קרוב לשכר. אז מי שלוקח על עצמו קרוב להפסד, יותר סיכויים של הפסד, יותר ומאוד מאוד רחוק להרוויח, חוסד, זה הפוך מהרשע. קרוב לזה ולזה, רוחק מזה ולזה, הוא לוקח סיכון מאוד מאוד גבוה וגם רווחים גדולים, סיכון מאוד מאוד קטן, את ההפסדים הוא לוקח, קצת הפסדים וקצת רווח, הרבה הפסדים, הרבה רווח. למשל, הוא אומר ליתום, אני לוקח 3/4 מההפסדים, ואני רוצה 3/4 מהרווח. או הפוך, זו העמיד את כל אדם, זה מה שאנשים עושים, הרי כשבן אדם עושה 10% על הכסף שלו, 15% על הכסף, הוא לוקח ריזיקה מאוד גדולה בדרך כלל. לא בדברים שעובדים על אנשים. למעיס, אם אתה רוצה להשקיע בדבר שהריזיקה מאוד מאוד קטן, אז גם הרווח מאוד קטן. אפשר להשקיע בכל מיני דברים של איך קוראים לזה, ממשלת אמריקה. אתה מכניס שם כסף, אתה לא יכול לנגוע בזה 10 שנים, נותנים לך, מבטיחים לך 4%, לא יודע. טוב, אז זה מאוד קצת ריזיקה, מאוד קצת רווח. אבל יש הרבה אנשים שעושים את זה. ויש את היותר צעירים שהם רוצים הרבה הרבה רווח, והם לוקחים המון המון ריזיקה. אומר רבי רבי יוסף בן עזוז דיאס, מאיך עבדין אלו? הוא שואל אותו, מה לעשות עם כסף של יתום? אבא השאיר הרבה כסף, הם יתומים קטנים, אתה לא רוצה שיבזבזו את הכסף, הם לא יודעים כלום. הוא מלא, מויסבין אלו בדינו, ביהבין אלו זוזו זוזו. שמים את הכסף בבזן, בבזן מחכים להם דולר, דולר, שקל, שקל, מה שהם צריכים לאותו יום. עולה בקוקאי יקר. אם ככה נושאים, עד שיהיו בני דעת, ילך להם כל הכסף. אומר לי, מרי רובד, נו, אז תגיד אתה מה אתה עושה. אומר לי, דתקין עם גברד איסלי דהב או פריחו, אנחנו מחפשים בן אדם שיש לו חתיכות של כסף, של זהב, זה לא ממש זה, אבל בוא נגיד, סאו איזה. אין לזה שום סימן, אין לזה שום דבר. אז זה לא של מישהו אחר, זה שלו. הוא עשיר, הוא בן אדם עמיד, ויש לו דברים שאתה יודע זה שלו. לעומת, למשל, משקות שהגמרא תגיד שאי אפשר, בן אדם עשיר המכונית, זה של מישהו אחר. זה לא שלב אחד, כי אין לזה שום סימן, כולם אותו דבר. ונקדין את האב המיני ולוקחים את הזהב ממנו, ויבינו לו נעלי קורב לסוחר ורוחק להפסד. אומרים לו, קח את הכסף, ותעשה מזה ביזנס, ותעשה הרבה רווח, ותיקח מאוד מאוד הפסד.
מאוד קצת, אבל דוב המסויים לא, אל תיקח ממנו משהו שזה לא זהב, דבר מסוים, דילמו, פקוד אלינו, אולי מישהו אחר יפקיד אצלו עוד משהו, ועושים מורי, יואב, סימון ושוקלה, ואז יקרו זה מהיתומים. אומר רבה שיתן איך ידים משתקר גבר, דיס לדהב הפריח אותו, תודה רבה, מצאתם מישהו שיש לו הרבה הרבה זהב, אין הרבה אנשים כאלה, אז מה נעשתם, הם לא מצאתם. אם לא משתקר גבר, דיס לדהב הפריחו, נכון לסוד זה יאסמס, שילך, כל הכסף של היתומים, אלא אומר רבה שחזין לגבר, דם שפו נכסי ומאמן. בן אדם שיש לו נדלן, שאין לזה שם, אין לזה עוררים, זה שלו ב-100%, ושום הדין לדוי רייסו, הוא מקשיב לדין איתו להלוכה, ולא מקבל שם תודה רבונו, הוא אף פעם לא קיבל חרם מהבזן, ויבין לנו נהלי בבית דינו, ונותנים, וככה מחלקים את זה, הידי הבזן, אומר רשי, כי הבזן יכולים לעשות משהו שקוראים לזה, הפקר, בזן, הפקר, איפה זה? Mark, you have the sheet? לא יודע מה קורה, כן. אוקיי, לא משנה. כתוב בהפקר בזן ההפקר, שהבזן יש להם את הכוח להפקיר את הנכסים ולעשות תנאי שזה יהיה קרוב לשכר ורחוק להפסד. אוקיי. אומר את המשנה דף עין עמוד בייז, אם יקל מסוים ברזל מישראל, סוים ברזל, כמו שהסברנו, זה חזק כמו ברזל, לוקחים כפסים, בדרך כלל עושים זה עם כפסים. אני אומר לך, הנה, קח את כל הכפסים שלי, הם שווים 100,000 דולר, ואני רוצה שתחזיר לי 100,000 דולר, לא אכפת אם מתים, אם בא אריה, אם היה שיטפון, אתה מחזיר לי 100,000 דולר, ומעל 100,000 דולר אנחנו מתחלקים חצי-חצי. מה אנחנו קוראים לזה? ריביס. אני אתן לך 100,000 דולר, אתה מחזיר לי 100,000 דולר פלוס רווחים. הם מקבלים צויים ברזל מישראל בני שהוא ריביס. אבל מקבלים צויים ברזל מן האקום, מותר לעשות את זה לגוי. ולא יביא מהם, כתוב במשנה, הגמרא תסביר קצת, אפשר ללוות מגוי, מה אתם חושבים? מותר לקחת ריבית מהגוי? כתוב בתורה. ולנוח יישא שיך, לא? האם מותר ללוות כסף בריבית מגוי? אז בוא נראה מה שהגמרא אומרת. אבל מכמה מצויים באז מן האקום, ולא אוהבים מהן, ומה ולא יישאים בריבס? לובים מהגוי, מלווים לגוי, וכן בגרתו ישוב גם בגר שיש לו שבע מצוויס בני נויח. הנה, שבע מצוויס בני נויח. מלווי ישראל מויסוף של אקום מדעס האקום, אם הגוי הלווה לך כסף, אתה לוקח את הכסף ונותן את זה ליהודי אחר, בתנאי שאתה מקבל רשות מהיהודי השני, מהגוי הראשון הבא לבית. אבל לא עם מדעס ישראל, לא מספיק שהיהודי שלווה את הכסף, הוא ילווה לך את הכסף של הגוי, זה לא מספיק. צריך את הדת של הבא לבית של הכסף. זה שהמשנה אומרת שלא מקבלים צויים ברזל מישראל, למימרו אומרת הגמרא דרשו שזה מקבל קיימו. יוצא שההוא שמקבל על עצמו את הצון ברזל, שהוא ב-100% לוקח את כל האחריות, אז זה נהיה שלו. אם זה נהיה שלו, אז כל תשלום הזה זה ריבית, לכן זה אסור. למימרו דרשו שזה מקבל קיימו, ורימינו, המקבל צויים ברזל מן הנוחים, אם קיבלת כזה דבר מגוי, הבטחת לגוי שתתן לו את ה-100,000 דולר פלוס רווחים, ולא דוי ספטור ממנה בחוירו. למה? הרי הוולד הראשון של הבהמה זה בחור. עכשיו, של מי הבהמה הזאת? אתה קיבלת מהגוי, ולקחת את כל האחריות, פול אחריות, אז זה שלך. אז למה אתה פטור מבחור? אומר רבי אלוהי קשי אותו מקבל עלי אונסו וזוי לו. הוד אלוהי מקבל עלי אונסו וזוי לו. אם הגוי מקבל על עצמו את האונס, אם המחיר יורד, זה הבעיה של הגוי, אז לא צריכים, זה נחשב הוולד של הגוי, וזה לא חייב בבחורה. אבל לשאלת השאלה, אם הגוי לקח לעצמו את כל האחריות ואת כל הזול, שאם יורד המחיר זה שלו,
אז זה לא נכסיס מברזל, נכון? ככה אתם שואלים. אומר לי רוב, אי דקבלה לי מור אונסו, וזוי לא, צוין ברזל קורס לי. ואוי, עד אתו נסיפה ומקבל צוין ברזל מנו אקום, יש שתי מקרים, יש את המקרה שקיבלת צום ברזל מיהודי, וצום ברזל מגוי, תגיד, באותו מקרה של יהודי, יש שתי ציורים. לקחת צוין ברזל מיהודי, והוא קיבל, היהודי שנתן לך את כל הכבשים, הוא קיבל על עצמו את כל האחריות, ויש את המקרה שאתה קיבלת על עצמך את כל האחריות. אם כבר, אם אתה אומר שאצל הגוי, הגוי קיבל על עצמו את האחריות של האונס, ולכן הוא פטור מבחור, אז תגיד את זה ביהודי, ואז יש לך שני מקרים. באמת דברים אמורים, ליב לא יגבידי די, באמת דברים אמורים דולי קבל על יונצו וזוילו, אבו קבל מורי יונצו וזוילו, שפיר דומי. נו, אז זה בדיוק המקרה. אלא אומר רוב, אידי וידי, זה לא יקבל עליהם מורו, אונס וזוי לו. ודאי, שהבעל הבית לא קיבל על עצמו את האונס ואת הזול. כי אם הוא קיבל על עצמו, אז זה לא צוין ברזל. וגם בבחוי רויס, יש לנו חידוש רבו ישראל שאף פעם לא ידענו. רובנו לא ידענו את זה. בבחור, יש פטור בבחור, אם הגוי, יש לו איזה מין שייכוס כאן. הוא לא הבעל הבית, אבל הוא יכול לעשות צרות. ברגע שהוא יכול לעשות צרות, יש לו יד בדבר הזה. זה פותר את הבחוירו. וגם בחוירו זה נותם דבלו, זה פטור מנה בחוירו. כי אני לא יואב, זוזי, עושה נוחי טוב אצלו לבהמות. אם הוא לא ישלם לגוי, אז הוא יבוא ויתחיל לתפוס בהמות. ואילו משכח לו לבהמות, אז הוא לבלוד, אז הוא יקח את הבלדות. והבל יד נוחי באמצע, יש לך מושג שהיד של הגוי זה באמצע, יד נוחי באמצע, פוטר מנה בחוירו. הלוואי שנזכור את ההלכה הזאת. כל פעם שהגוי יש לו יד כאן, מה זה אומר יד? הוא לא בא לבית. אבל הוא יעשה צרות, הוא יבוא ויחטוף לך. אם אתה חושב שגוי יחטוף את הולד, הולד הזה פטור מנה בחוירו. יש לנו רבו יצאי סוגיה של אגדת, לא תמינו, באיזו נשך, זה הרבה יותר קל ממה שחשבתם, אני יודע שכולנו נכנסנו לזה ואמרנו, וואו, איזה נשך, איזה ספרים. הנה, יש לי כאן ספר שאני מאוד אוהב, איזה נשך המבואו. הוא פשוט, זה כמו שלוטנשטיין על הגמורה, והוא מביא לך כאן דברים על הלוך למעיס, דברים מאוד יפים. אבל כשאתה רואה את הספר הזה, אתה עובי, רק על הפרק איזו נשך, ואתה אומר לעצמך, וואו, איזה נשך, קשה, קשה. אני לא ראיתי שזה כל כך קשה, אני הייתי חושב שפרק הזוב היה יותר קשה מזה, בפרקים בית, בו בכמה עוד יותר קשה. ומה נעשה? ככה אמרו. תשמע, לא סיימנו עדיין איזו נשך, וייתכן שזה באמת קשה. ועדיין יש לנו גמרות קלות, ומחר יש לנו איזה עמוד, של אגדתא. אז מתחיל כאן בעצם. מר בהוינוי בנשך ותרבס, מי שלוקח הרבה ריביס והרבה תרבס, נשך ותרבס, לחוינן דלים יקבצנו. הקדוש ברוך הוא ייקח לו את הכסף וייתן את זה לעניים. אתם שומעים? מי שמרוויח כסף מריבית, סופו של דבר זה ילך לעניים. אומר רב, כי גוי ג'ובו מלכו, אומר רב שזה, מדובר כאן על המלך שובו מלכו. לא יודע למה הוא הכניס כאן תמונה של שובו מלכו, לא יודע אם ככה אומרים שהוא נראה, אבל ככה יראה שהיא יראה, אז ככה נראה. שובו מלכו. שמה, ששובו מלכו בעצם נתן את הכסף לגויים, לעניים של גויים, אומר נחמן אומר לי, הוא לא נצחו, לא יודע אפילו ריבס דובית כחובים. החידוש כאן ודאי, ודאי אם אתה לוקח ריבית מיהודי, זה פשוט, לא צריך גמרא לדעת שאם אתה עושה איסורים, בסוף הקשבור הוא ייקח לך את הכסף. החידוש הוא, שאם לקחת ריבית מגוי, אתם שומעים, ריבית מגוי, שהתורה אומרת שמותר לקחת מגוי. אם אתה לוקח ריבית מגוי, זה הולך לעניים של גויים. אי סבירו ולרב נחמן, לנוחי סאשיך, כתוב בפסוק, לכאורה, תיקח ריבית מגוי, מהי סאשיך? לאו, תישוך, שתנשוך, תנשוך את הגוי לכאורה. לא, תאשיך, שהגוי ייקח ממך. מה שהתורה אומר את זה,
תסדר שהגוי ייקח ממך ריבית, ככה הגמור, שואל את הגמור, ניסג את זה לעבור, אמא, הוא חייב לקחת ריבית, אני חייב לחפש גוי שיקח ריבית ממני? לא. אז הגמור, להפוקי הוכיח עוד אלוי, הנקודה זה, שהגוי יכול לקחת ממך, אבל אחיך לא יכול לקחת ממך, לא שאתה חייב ללך לגוי. אתה, מותר לך לשלם ריבית, לקחת הלוואה מגוי ולשלם לגוי את הריבית, ואסור לך לשלם ריבית לאח שלך. שואלת הגמור, הוכיחו בעדיק כוסף בי, הוא לא הוכיחו לו איסה אשר, כתוב מפורש בתורה, שאסור לאחיך לקחת ריבית מיהודי. אומרת הגמור, לא עברו לו בעשי ולא איסה עשי. או גם את זה, טוב, מה אני אעשה? עד שהגעתי למלון, עד שהתיישבתי. לא, רציתי לראות מושג בשעס, יש מושג בשעס ש... איך קוראים לזה? נו. יש כאן עשי. יש כאן עשי ויש כאן לא יתעשה. מה העשי? העשי זה שכתוב, אנחנו מדייקים שיש, כתוב לנוכרי סאשיך, ואנחנו מדייקים שליהודי לא, לעבור אולוב בעשי ולא יתעשה. בוא נראה. כן. אני, לנוחי, מה הפסוק כאן? לנוחי סאשיך. אז הוא אומר שלאחיך לא תאשיך. אבל מכיוון שאנחנו מדייקים את זה מהסאשיך, אז זה עשי. אבל זה לא יוצא טוב, חסר לי כאן משהו. מה, שכחתי חכום לזה. עשר בומן לא יתעשה עשי, משהו כזה. או, זה לא עובד כאן טוב. טוב, אני צריך חסר לי כאן את הנקודה הזאת. שואלת הגמור אייסווי. לא יבין מהם ומלגן אויסם בריביס. שואלת הגמור, אנחנו כתוב מפורש, זה בא משתי כאן למעלה, שלוקחים ריביס מגוי. אפשר לקחת הלוואה מהם וגם נותנים להם הלוואה בריבית. וחיים בגלל אותו שהוא כתוב מפורש בא משתי. עומר רבי חייא ברי דרבון אלו ניצחו אלו, אנחנו מוכזים בדף עין א' עמוד א', 70 דף לתוך בו במציא. בכדי חיוב, מותר לקחת ריבית מגוי כדי לחיות. לא יותר מזה. למה? אומר רש"י, כי אנחנו חוששים שאם תיקח יותר מזה, אז בסוף תיקח גם יהודי. עושה למצחך. עומר, רבינו עומר, חוכם ותלמיד חכם מהסקינון. אנחנו מדברים עם תלמיד חכם, שלהם מותר כן. תימא מאי גוזר רבונן, למה רבונן גזרו? לא לקחת ריבית מגוי. שם ילמד ממעשיו, אולי הוא ילמד מהמעשים של הגוי, אתה רק מתעסק כל היום עם גויים. יש לך בנק, מי הקליינטים שלך? לא יהודים, יהודים אסור לך להלוות להם בריבית, אז רק הגויים, אז פתאום כל החברים שלך גויים. וגם דם החוכם הוא, לא ילמד ממעשיו, אין לנו לחשוש בכלל, רבו יסי, שיהיה לכם ערב טוב ונעים, ולהתראות בעזר השם מחר, בארץ ישראל, ברמת בית שמש, נחל נועם 9, מי שלא היה שם, בבקשה לבוא ולבקר, לילה טוב.